אני רוצה לדעת איך אני יכול לעזור למישהי שסובלת מ-OCD, משפות כפייתיות. אוקיי. מה התשובה? שואל אותך. אתה עזרת פעם למישהו שיש לו OCD? לא. או לפחות יכול להיות שעזרתי ולא ידעתי שעזרתי. מה שאתה צריך לעשות זה לראות איפה לך יש OCD כמו שלה, לפתור את ה-OCD שלך, באותה דרך לפתור את שלה. מה אתה אומר? טוב, יכול להיות שגם לי יש מחשבות כפייתיות, בטוח שאני יודע בטוח שיש לי, אבל אני לא יודע, לא מצליח לחבר את זה, איך מה שיש לה נמצא גם בי בדיוק אותו דבר. זאת אומרת, זה משנה ספציפית מה המחשבה הכפייתית, או שאתה חושב שיש פתרון אחד לכל המחשבות הכפייתיות? אני חושב שיש פתרון אחד לכל המחשבות הכפייתיות. אני לא חושב שזה משנה הצורה. אז זה מה שאמרתי, אז בוא תבדוק איפה יש בתוכך מחשבות כפייתיות. איזה מחשבה כפייתית יש לה? מה עושה לי שלה? נגיד, היא חושבת מחשבות רעות שהיא נגיד רוצה להיפטר מהבת שלה, מהבת הקטנה שלה. כאילו, אמרת, יש לי איזה קול בראש שאומר לי שאני רוצה להיפטר מהילדה שלי, ואמרת, זה לא הגיוני, יכול להיות שאני ארצה כזה דבר, ואז היא כאילו מפרשת את זה כסוג של מחלה נפשית. כאילו, שזו מחשבה כפייתית שלא עוזרת אותה. או נגיד, מחשבה שעולה לה שהיא סולנת המשפחה שלה, או שרוצה שהמשפחה שלה תמות, או שהיא מפחדת שהמשפחה שלה תמות, כל מיני דברים כאלה. ואז כאילו, אמרת, זה לא הגיוני, למה שאני אחשוב כזה דבר, זה כאילו מחלת נפש. ואז היא כאילו הולכת לפסיכולוגים, מנסה לפתור את זה וכולי. מה אתה אומר? מה הפתרון? מה אתה חושב? בתור מישהו שככה יושב. אני, אתה, כן. אני אגיד לך, מה שאני חושב זה לגרום לה לחשוב מחשבות אחרות. היא מנסה לחשוב מחשבות אחרות, כי לא מצליחה. לא, אבל לגרום לה לחשוב מחשבות אחרות. איך? או, זה שאלה. למה אני קודם כל חושב? כי אם בן אדם חושב על משהו אחד, הוא לא חושב על משהו אחר. יפה. אז אני צריך כאילו לגרום לכך שהיא תחשוב מחשבות אחרות. איך אפשר אבל? לגרום לה שהיא תרצה לחשוב. טוב, בוא ניתן לכם איזה זווית חשיבה איך להיפטר במחשבה טורדנית. אז השאלה, האם המחשבה הזאת היא אמת או לא? זאת השאלה. עכשיו, אם המחשבה שהיא צריכה להיפטר מהילדה שלה או משפחה זה אמת, אז יותר טוב שהיא תחשוב את זה. נכון? נכון, אם זה אמת אז נכון. יפה. אז אנחנו מניחים שהיא רוצה להיפטר במחשבה כי היא חושבת שהמחשבה היא לא אמת. נכון. אז למה היא חושבת את זה בכל זאת? אז לכאורה מה נגיד לה? תצמדי לאמת, ואז אם היא תצמד לאמת, היא לא תחשוב את זה, נכון? נכון, זה מה שניסיתי להגיד לה. אבל מה האמת שאם היא תצמד לאמת, היא תחשוב את זה עוד יותר. אוקיי. אז מה האמת? מה הפשר העניין? זה מה שאני מנסה לברר, כאילו, מצד אחד... אבל לכאורה, תראה, אם זה האמת, אז זה טוב שהיא חושבת על זה, אז היא חושבת שזה לא אמת, אז אם היא חושבת שזה לא אמת, אז למה היא חושבת על זה? לא, אתה יודע, היא לא חייבת לחשוב שזה כל האמת, נגיד שהיא לקבל את זה שבתוכה יש גם חלק שבו היא לא אוהבת את המשפחה שלה, שהיא לא אוהבת את הילדה שלה. היא כאילו לא מוכנה לקבל את זה בכלל, היא לא מוכנה לקבל שיש בה אפילו קמצות של שנאה כלפי הילדה שלה או כלפי המשפחה שלה. כאילו מבחינתה זה צריך להיעלם לגמרי, היא לא מוכנה בכלל לקבל את זה. כאילו אם נגיד אני אומר, אולי בתוכך יש גם את הרצון הזה שיקרה כך וככה, היא אומרת לא, אני לא מוכנה לשמוע בשום פנים ואופן. כאילו היא לא, מצד אחד יש בה את זה, היא לא יכולה להתכחש לזה שיש בה את זה. מצד שני, חושבת שזה מחלה נפשית, שכאילו, זה לא אמור... טוב, אז קודם כל אתה אמרת משהו שהוא נכון, אבל העלית על זה עוד בעיה. הוא אמר, מה הוא אמר? הוא אמר, תראה, מה האמת? שהיא גם רוצה וגם לא רוצה, השאלה מה היא רוצה יותר. אם אתה אומר שאתה לא רוצה בכלל, אז מה שאמרת שאתה לא רוצה בכלל יבוא ישגע אותך. תגיד את האמת, האמת היא שאתה גם רוצה וגם לא רוצה, אתה רק יותר רוצה או לא רוצה. לא משנה מה שזה לא יהיה, משהו שמטריד אותך, כאילו, תגיד את האמת, האמת היא שזה גם אני רוצה, זה גם לא רוצה, זה גם מטריד, גם לא מטריד, רק כרגע, באופן יחסי, זה יותר לא מטריד. ואז זה לא יציק. את הבנת? אם מישהו מתכחש למשהו באופן מוחלט, רוב הסיכויים שזה יבוא וישגע אותו. כי זה לא אמת. זה מציק לך, זה לא אמת, זה לא אמת, זה לא אמת. אוקיי? עכשיו. אתה אמרת שהיא אומרת, לא, אני לא מוכנה לקבל בכלל... אני לא מוכנה לקבל את זה שאני גם איפה שהוא רוצה להיפטר מהילדה. נכון, אבל זה לא הגיוני, למה שאני אחשוב כזה דבר? היא אוהבת אותה, זה לא יכול להיות שאני אחשוב כזה מחשבה. ואז היא אומרת, צריך לפתור את זה, כי הוא צריך להעלים את זה. קודם כל אפשר לשאול אותה, לעשות את ה... יש הרבה, יש עכשיו פה כמה דרכים לעזור. הדרך הראשונה שאפשר באופן יחסי בתחומים רגילים לעזור לה לראות דברים מאוד פרופורציות. כאילו מזוויות אחרות. כן, אני כאילו אומר שאם באופן יחסי בחיים היא פתאום תראה דברים כיחסים ולא כמוחלטים, אז יהיה לה גם כאן לקבל שבאופן יחסי היא כן חושבת מחשבות רעות, ואז היא לא תחשוב עליהם יותר מדי. עכשיו, דבר נוסף, אפשר לשאול אותם, מתי המחשבות האלה התחילו להופיע?
ולשאול אותה מתי המחשבות האלה התחילו להופיע, זה בעצם לשאול אותה מה, למה זה כן הגיוני. היא אומרת, זה לא הגיוני. אומרים לה, אז מתי זה התחיל להופיע? ואז היא תגיד, זה התחיל להופיע כשה. ואיך זה קשור? אין שום קשר, אולי יש בזה איזה היגיון. ובעצם לשאול אותה מתי זה התחיל להופיע, זה בעצם להסביר לה מה ההיגיון שהיא תחשוב את זה. אוקיי, אבל היא יכולה להגיד, זה קרה נגיד, נגיד יום, שבוע אחרי שהילדה נולדה, נניח. אוקיי? אז איך מפה? בואי תנסי להיזכר, בואי תנסי להיזכר. תראה, מה האמת, תקשיב. אם אתה אומר לה, תגידי לי, את חושבת שהמחשבה שאומרת, אני רוצה להיפטר מהילדה שלי, האם את חושבת שיש בה טיפה אמת או לא? עכשיו, אם היא תגיד לך כן, תגיד לה, אוקיי, אז תגיד את האמת, יש בזה טיפה אמת, אבל אני לא רוצה את זה, באופן יחסי יותר לא רוצה את זה. אם תגיד לך לא, אמת אפילו טיפה אחת של אמת. תגיד לה, שאומרת. תגיד לה, בסדר, אוקיי, מסקנה, אם את אומרת שמופיעות לך בראש מחשבות שאין בהם אפילו טיפה אחת של אמת, מסקנה, שקרנית, נכון? יפה. תגיד, תראה, אני שקרנית, אתה צריך לטפל בזה, יפה. בבקשה, בכל 100 יום תחליטי החלטה עקרונית, אני יותר לא משקרת בכלום. תתחייב לה, אם את תחליטי שאני לא משקרת יותר בכלום, גם המחשבה הזאת תלך. זה עסקת חבילה. אם את בטוחה שהמחשבה הזאת היא שקר, מסקנה, אם אתה תחשוב מחשבות שהן רק אמת בשאר התחומים, גם המחשבה הזאת תעוף. תגיד לה, את יודעת למה המחשבה הזאת באה? למרות שהיא שקר? תגיד לך, למה היא באה? תגיד לה, כי את לא בן אדם, לא בן אדם אמיתי. אז את נותנת פתח לשקרים לשגע אותך. למרות שזה לא בדיוק התשובה, אבל זה גם תשובה. ומה בדיוק התשובה? לא. תקשיב, מה שאמרנו קודם, באמת, יחסים, מוחלט וכו' וכו'. אני אומר, אבל ביחס אליה, מה שאתה צריך להגיד לה, אם ישמר, לא, זה לא האמת. אין בעיה, אתה בטוח שזה לא האמת? כן. אתה בטוח שזה אפילו טיפה האמת? כן, אוקיי. מסקנה, אתה צריך להרגיל את עצמך בכל שאר תחומי החיים, לא לשקר אפילו לדברים שיש בהם, לא לשקר בכלל. אתה אומר, האם עכשיו תרגיל את עצמך לא לשקר בשום דבר, תראה שגם המחשבה הזאת הולכת. אם היא תגיד לך, תקשיב, אני לא משקרת בשום תחום בחיים, בשום תחום, אפילו לא טיפה לא משקרת, אף על פי כן המחשבה הזאת באה. אז אני אוקיי, את לא רוצה את המחשבה הזאת? לא. את חושבת שיש אפשרות להיפטר ממנה? אם לא, נגמר המשחק. אם כן, מה האפשרות? זהו. לא, היא אומרת, אני מבינה שאני... אתה הבנת מה אני אמרתי? כן. הבנתם את המהלך? היא אומרת, אומרים לה, אוקיי, את בטוחה שזה שקר? כן, אוקיי, אז מעכשיו את לא משקרת את עצמך יותר בכלום. ואם היא אומרת, אוקיי, שמה יש איזה הגיוני, אם תרגילי את עצמך לא לשקר, אז כנראה שגם המחשבה הזאת תפסיק להופיע. כי לא האמת, למה שתחשבי כזה דבר? נכון, זה לא האמת, תקשיבי. הסיבה שאת חושבת את זה כי את משקרת את עצמך בעוד תחומים. נכון שיש עוד תחומים בחיים שאת משקרת את עצמך? וואלה, נכון. נכון ששם את כן יכולה ללחם עם המחשבות שלך קצת? כן, יפה. תצמדי לאמת בשאר התחומים, תראי שגם המחשבה הזאת הולכת. ואם היא תגיד, תקשיב, אין, אני בכל התחומים 100% נצמדת לאמת. או שהיא תגיד משהו אחר, תקשיב, אני לא בכל התחומים נצמדת לאמת, אבל אני עשיתי את 100% שלי, אני לא יכולה להצמד יותר לאמת. אז אומרים לי, אוקיי, אז מה את רוצה? אז מה את רוצה? את לא רוצה את זה? את חושבת שיש פתרון? אם היא תגיד, אין פתרון, אוקיי, אז איזה פתרון? אין פתרון, זה מה יש, אין פתרון. אם היא תגיד, לא, יש פתרון, אז מה הפתרון? למה את חושבת שיש פתרון? אם היא תגיד, לא, אני חושבת שאין פתרון, אני בכל זאת רוצה לשנות. אז את משקרת פה משהו, לא יכול להיות. היא אמרה שהיא חושבת שאין פתרון מוחלט, אבל היא יכולה לצמצם את כמות המחשבות. אוקיי, תסביר. איך היא יכולה לצמצם? על ידי מה? דמיון מודרך. אתה נתת לה את מה שאני אמרתי, תצמדי להם בשאר התחומים? לא, זה לא אמרתי. אם את כל כך חושבת שזה שקר, אז אתה אומר, לא נעים לי להגיד לך, אבל אם את אומרת שרודפות את המחשבות שקריות, כנראה שאת שקרנית. זאת אומרת ששקרנית בעוד תחומים בחיים, וזה בא לי את הביטוי. עכשיו, מה האמת? מה האמת? שבאופן יחסי, כל מחשבה יש בה איזה אמת. אם היא תגיד נכון, בבית מסוים, אני רוצה גם את זה ואת זה, אז זה ייפטר. כן, אם היא תודה בפני עצמה שהיא גם רוצה את זה, פחות באחוז מסוים, אז לא תהיה שום בעיה. אז תהיה הרבה פחות בעיה. כן. אתם פחות שהם נותנים עבדות? לא. פסיכיאטרים ופסיכולוגים יעזרו לה, הם מציעו לה את מה שאני אמרתי. טוב. אתה יודע מה הם מציעו לה?